חודש טוב. יש לכם דרישת שלום חמה, רבי גדעון. קצת מחורר, אז השמיים יתגלגלו שנזכה יחד. וכולכם עדיין מצפים לו, ועוד כמו יחד זכרו. אתמול הייתה הילולה של התנא, מי שירא כנסת הגדולה, שמעון הצדיק. ופגשתי שם את נכדו של מרן, מורנו ורבנו, שבסוף שבוע הזה יום ההילולה דילה. כולנו תלמידיו, כולנו שמענו את דבריו בחייו, וגם עכשיו בספרים ומפי בניו ולחדיו שיחיו. אז פניתי אליו, יש לי שאלה לשאול אותך, ורק אתה תענה לי. ואמרתי לו, מתי ראש חודש? למה שאלתי דווקא הוא יענה? כי שמו יהונתן, בנו של רבי יעקב יוסף עליו השלום. אמרתי לו, ויאמר לו, אתה על מחר חודש. שם רבי יעקב עליו השלום, היה מהמסכימים בתפילת הוותיקין, והרב עובדיה עליו השלום, עוד בשחר נעורה, היה מהקורא בתורה, שם בשמעון הצדיק. אז אמרתי לרבי גדעון, אין מקריות שכבוד עולם, אם אני כבר אלך, אז אני אתאחד משהו לשמעון הצדיק. מה פשוט להתאחד? להסתמך במשנה שלו, הידועה, המפורסמת. מי לא יודע את זה בעל פה? שמעון הצדיק היה משערי הכנסת הגדולה. הוא היה אומר, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה, על העבודה, על גמיות חסדים. תגידו לי, אם אני אגיד תורה, עבודה, גמיות חסדים, כמה זה יוצא? מי לא יודע? למה התנא תגלי שלושה דברים? אתה לא יודע שזה שלושה? בוא נחזור על זה. תורה, עבודה, גמילות חסדים. למה שלושה? כמו שנאמר בהגדה, כנגד ארבעה בנים דברי התורה. שם ארבע, יותר משלוש. אולי צריך לספור? טוב, אנחנו יודעים לספור עד חמש, אם לא יותר. למה נאמר כנגד ארבעה? אז אותו הסבר לשלושת המשלושה הדברים הללו. כנגד חכם, זה בן! והשני מסכן עדיין לא חכם. ואם הוא ההפך מחכם, להפך לא כתוב לאחד חכם, אחד טיפש. אין אדם מכן נכנסו ברוח שוט, וזה גורם לו... מה אתה רוצה לשתות? צ'וי, תיקון הכללי, תה. אתה רוצה סוכר? חצי כפיל. גם רובן, תביא אותו ליד החכם, תושיב אותו, וטעם, ושאני יודע לשאול. אז אלה הבנים, אתה לא יכול לדע כמה... אותו דבר, שלושה דברים העולם עומד, וכל עמוד הוא עמוד חשוב. הנה אשריכם, מתון חלקכם. אמרתי לרבי גדעון, אולי עדיין השיעור בבין הזמנים, כן, אולי מתחילים מחר, על התורה, קוראים, באים לבית דבר. כמה זה חשוב. ובעזרת השם, אחרי הסיום, מה? באחת מנחה. כל יום יש לנו תורה, ויש לנו עבודת השם, ויש לנו גם גמילות חסדים. על שלושה דברים שאשריהם מי שמכאברהם אבינו מתעסק עם חסד, אבל זה רק אחד מעמודי העולם. חסד ועבודת השם זה משניים עמוד העולם. מה חסר לו? את העיקר, את התורה. אנחנו התחלנו עכשיו חומש בראשית, 10 דורות מאדם ועד נוח. העולם היה נופף. 10 דורות מנוח ועד אברהם. העולם היה נופף. מי מקיים את העולם? אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. אל תקרא בהי ברעם, אלא באברהם. אברהם תיקן את העולם בעמוד הראשון. עמוד החסד. אברהם איש החסד, ולא התחיל מתורה, עובדה עבודה זרה. אסור להורות תורה הזה. ומה להביא אותם לעבודת השם זה? לכן, דרך החסד. הבואו, תאכלו, תשתו, ונתן להם להישען תחת העץ.
מה זה היה העץ? צילה דממלותה. מה שאנחנו משתנים בעץ של הסוכות, זכר לענני כבוד, שאומר להם תברכו, ושם השם לראות אם ברכו את זה, אחד לא אחד בפה ואחד בלב, אלא תוכו כברו. ואחר כך שברוך השם, עמוד החסד הכשיל לתורות, על פי יצחק אבינו, הוסיף את העמוד השני, עבודת השם. אחרי שהוכשרו שני הדורות, שני עמודי העולם של חסד ושל עבודת השם, יעקב כלי תפארת, איש תם יושב אוהלים. אז זה שלושת עמודי העולם, שזה כעין משולש. נכון, תלמוד תורה כנגד כולם. רבי שמעון בר יוחאי לא היה מפסיק, אפילו לתפילה. אבל יש קריאת שמע שחייב להפסיק. אנחנו שמפסיקים, לא קיבלתי שיחה דוגמה, למה לא פה שם. ודאי חייבים להתפלל כל פעם. וזה שאנחנו זוכים ללמוד ולהתפלל, ודאי שאנחנו זוכים גם כן צריכים לגמילות חסדים, ואלה שזוכים לגמילות חסדים לא יכולים למתור את עצמם מלימוד תורה ועבודת השם. ברוך השם, השאלה גם כן איזה גמילות חסדים. יש כאלה מוכנים לתת איזה תלומה לעירייה, שיהיה איזה גן ציבור, או איזה מתנס, או איזה לא יודע מה. השאלה מה, למה זה ישמש, למה זה יועיל, וכן הלאה וכן הלאה. אשרי מי שתורת חסד על לשונו. מה זה תורת חסד? חסד לבני תורה. חסד עם תורה. הנה כבר עשית לי תורה רבנו. מה חסד? תורה, תה, היי, תה. אז נברך שעקב. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל יהיה בדבר. אז גם להתייחס קצת למשנתו של שמעון הצדיק, לפי מה שכתב רבנו חיים פלאג' עליו השלום, זו שיש לו שני חיבורים על פרקי האבות. אחד דרכי חיים, והשני אומר, אתה הבאתי מדברים חדשים אשר לא הוא שם בדרכי חיים. הוא עוד לא החליט איזה שם לתת לזה, בגלל לו בחלום, בחיזיון לילה. אולי נזכר לילה לחלום בעזרת השם, לראות את הצדיקים, לראות את זה. לקרוא לפירוש מסכת הזו, פעולה צדיק לחיים. שזה פסוק ממשלי שאוהב מוסר, תוכח אף חיים. אז זה מה שיש לזה. ובין כמה הוא היה שכבר הספיק לכתוב את דרכי חיים ונגרה אליו החלום בלילה בפירוש השני, אמר בשנת תקוף סמך דלת, ונתן לזה סימן מהתהילים, ותפילתי בבוקר תקדמקה. תקדמקה, נחבר את המם עם הקו, תו, קוף סמך דלת. כולנו זוכרים מתי נולד, בתחמח, לתו, קוף, מם, חט, לתו, קוף, סמך דלת, בן 16. איזה דורות היו. הוא עצמו, אביו רבי יעקב. הסבא מצד אמו, בעל חקרי לב, רבי רפאל, עשה עשה. מצד אביו, רבי חיים פלאג'י, הראשון עליו השלום. אז רואים שהתורה מחזרת אחרי האכסניה שלה, ככה אנחנו גם כן נזכיר בנייה אנחנו, וצאצאינו, וצאצאינו, כולנו עם ישראל יודע תורתך לשמה. מצד שני, היום, ראש חודש, אתמול אמר לי מחר, כן, חודש. אז איך אפשר שלא להתייחס לראש חודש, שזה גם היום וגם מחר, כמו שאתם אומרים. ואם נתייחס קצת לראש חודש, אז אנחנו באיזה חודש? חודש מר חשוון. אז קצת גם כן נתייחס אליו. לא משלי כלום. מה שהשם זיכה לי, מועד לכל חי, ידוע שהוא כתוב על חודשי השנה, כשכתב על חודש זה שהוא מר חשוון, שלא נשכח שבחודש הזה, תמיד זוכרים רק את המבול, אבל היה דבר גדול, מה? נבנה בית המקדש. בספר מלכים, פרק ו', בחודש זיו,
זיב, לא, לא חודש זיב, זיב זה ים. במלכים, סימן, בחודש בול, לא נבנה, אלא נשלמה. נשלמה מלאכת המקדש, בית המקדש, בלך בול, עדיין הוא, זה תמיד כל חודש הוא חודש חשוב. דרך אגב, קראנו בראש השונה. במקדש הראשון, הרי שלמה המלך בנה ביום כיפור, לא עשה כיפור. כן, נכון. כן, אבל נשלחת נשלמה המלאכה בחודש בול. הוא הקדים את הסעודה לפני כן, שבועיים. מה הוא מקדים לפני שהוא... כן. מה הרעיון? יש בזה גם עניין. אז יוצא פה שהחודש הזה, התורה מעידה על כל ראש חודש, וביום שמחתכם ומועדיכם ובראשי חודשכם. לפני חודש, בערך כמו היום, היינו בראש השנה, ברוך השם, זכינו לקיים מצווה, לשמוע קול שופר. אבל נחכה ונזכה בעזרת השם עוד שנה בעזרת השם. אותו דבר, יום הכיפורים, זכינו, כן נזכה בעזרת השם, זה עוד שנה. סוכה, ארבעת המינים, דרך אגב, חודש תשרי, בחודש אחד, זכינו לארבעה מועדים. ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, שמיני עצרת. שמיני עצרת רגל, נפני עצמו. כן, נזכה לשנה הבאה, לשנים הבאות. מה יש בינתיים? כל שבוע. מה? שבת. עם כל שבת, בפרט שבת בראשית. כמו שראש השנה זה סימן לכל השנה כולה, ככה שבת בראשית, שבת ישנה דרך אגב, כותב רבן יצחק פלאג'י עליו השלום, אם השנה מתחילה בראש השנה, למה לא סיימנו את הקריאה בתורה שנסיים סוף אלול, בראש השנה, בראשית ברא אלוקים. דרך אגב, בראשית ברא, כותב בעל הצורים, בראש השנה ברא. אז מתאים בראש השנה להתחיל בראשית. רצה הקדוש ברוך הוא השתבש ומרבותינו שקראו ככה, שלא רק נזכור שהעולם נברא, כמו שקראו בפרשת בראשית, ברוך הוא ברא, אבל עדיין העולם היה רופף. אם אין חסד, אם אין תורה, אם אין שבת. רק וברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, העולם היה רופף. באה שבת, באה מנוחה. ושבת זה 52 שבתות בשנה. על זה קראנו את הפסוק, וביום שמחתכם ומועדיכם ובראשי חודשכם. ראשי חודשים, דרך אגב, יש לנו 12 ראשי חודשים. אם הם מוגבלים, לא מוגבלים, מקבילים למועדיכם, יש לזה מעלה כמו מועד. לא בדיוק מועד, אלא כמו חול המועד. ואפילו קצת במשהו פחות מחול המועד. למה? בחול המועד עדיין אסור בכל מלאכה שהיא. רק מלאכה שהיא לצורך, מלאכה של עניין של ציבור, לכן גם הוא חול, אבל גם מועד. במקרה, לא במקרה, בסוכות אמרנו גם במועד, הלל שלם. אבל פסח אמרנו הלל בדילוג. לא רק בחול המועד, גם בשביעי של פסח אמרנו הלל בדילוג. גם בראשי חודשים בינתיים אנחנו אומרים הלל בדילוג. אז לא רק שאומרים הלל בראשי חודשים, אלא כמה עלו לתורה וככה מחר, ארבעה כמו שבחול המועד. אבל עם כל המעלת ראש חודש לא נתקדש לאיסור עשיית מלאכה. כמו שהימים טובים הם לא בדרגה של שבת, כי מלאכת אוכל נפש מותרת, חוץ מיום הכיפורים שהוא שבת שבתון, בימים טובים מלאכת אוכל נפש, אותו דבר בחול המועד, עשר צורך ולעניין את הכלל, אבל בחול בראשי חודשים לא נאסרה מלאכה. אולי מלכתחילה ידוע שראש חודש היה צריך להיות בדרגה של מועד. כמו שכתוב, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו. ברוך הוא רצה, רצה, זיכה אותנו בשלוש רגלים, כנגד שלושת אבותינו, אברהם, יצחק, יעקב. מה עם 12 השבטים? כנגדם היינו צריכים ונזכה לקבל עוד 12 חגים.
מה? ראשי חודשים. וביום שמחתכם, שמחתכם, כותב הספרי, זה 52 שבתות. אז שנזכור, יש לנו שבת, דרך אגב שבת, זה כולל את כל החגים. רמוז, שבת ראשי תיבות, תקעו בחודש שופר, כמו העניין של ראש השנה, לדבר. שבת ראשי תיבות, בסיכות תשבו שבעת, אני תשמע, מלבד שמברכים, הפורה סוכת שלום עלינו, וכן על הכל. וביום שמחתכם, אלו השבתות, ומועדיכם, אלו המועדים, ודאי עם כל מה, ובראשי חודשיכם. לו לא היה נעשה העגל, אכן כל ראש חודש היה בבחינת מועד. אמנם רגלים זה שלוש רגלים, יש הדינים שלהם של רגלים. אבל ראש השנה זה לא רגל, אבל זה מועד, יום טוב וכן הלאה, אותו דבר ראשון, בגלל חטא העגל. אבל מי לא השתתף בחטא העגל? אנשים. לכן אנשים, כותב פה הרב, אוי לו, לא תאבל שיקפה את אשתו שתעשה מלאכה בראש חודש. הנה הוא עובד, משום שלא עליכם, והתנפלו, פרקו, נשמע אוזניהם וזה. בתקופות ההם, אני זוכר, עם מי עליה שלום וזה, שאני צריך להכין את הפרימוס ולא יודע מה לכביסה, והוא אומר לה, היום ראש חודש, היום אין כביסה. לא עושים מלאכה, לא כביסה, לא תפילה, לא דברים אחרים וכל זה. אבל לעתיד לבוא, בעזרת השם, יתמלאו גם כן יד של ראשי חודשים. אז הראש חודש זה, שהוא חודש חשוון, החודש הזה, ידוע, הזכרנו כל חודש כנגד שבט, החודש של חשוון הוא כנגד שבט נפתלי. איך קוראים לך? אפרים. אברהם. אז אנחנו נלמד משהו מנפתלי. איך אפשר להכיר את נפתלי? שני סימנים. אחד מהם זריז. נפתלי, איילה שלו, למה שלח אותו? הזריזות. ואומר הרב פה, לא מקרי שיצא שחודש זה של חשוון, התחלה של החורף, זה מה שכתב הרב, לכן גם דחו את עניין של בראשית לשמחת תורה, להגיד לנו שהגשמים תלויים בתורה ובתפילה. כפי שקראנו בבראשית, והוא ברא את העולם, מתי המלאכה הסתיימה? ויחל אלוהים ביום השביעי, השבת מקיימת את העולם. עם כל מעלת השבת, אבל גשם לא ירד. כי לא המטיר השם אלוקים. למה? אדם אין לעבוד את האדמה. צריך ללמוד, צריך להתפלל. אז לכן כותב הרב, שחיבלו שהקריאה תתחיל בשמחת תורה, כי בשמחת תורה מתחילים, ישב רוחו יזלו מים. להגיד לנו גשמים, הנה ברוך השם, אתמול ירדו וירדו גשמי ברכה, אבל לזה צריך גם כן תפילות, שלא יהיה רוחות קשות, שלא יהיה שיטפונות. לכן פה מביא בספר חסידים, יותר אחינו האשכנזים מקפידים על זה, זה נקרא תעניות בהב. מה זה בהב? שני, חמישי, שני. כמו שמובא במסכת תעמיד, אם היה עצירת גשמים, היו מתענים משם איזה שלב וכן הלאה וזה וזה. אחר הפסח התענו שני וחמישי ושני מפני הגשמים. מה צריך להתענות? לא רק כדי שירגש, חתלת החורף, רק עכשיו נפלטנו מהחגים. אלא שלא תלקה בשידפון, שלא יבואו רוחות, שלא יבואו צפופות, ובירקות. רואים שמה שקורה לא עליכם במקומות המוחקים שם, איזה סופה, איזה מה עושה וכל זה. על זה צריך תפילות. לכן מי שלא מתענה, מתענה, יש להם תפילות ארוכות של שבוע הבא, שני וחמישי ושני. אז הוא אומר הרב, לא רק מפני הגשמים, שזה טעם אחד, או מפני שלא תלקה התבואה בשידפון ובירקון, גם האוויר משתנה. והאוויר זה גורם להתקררויות, לשפעות, רק שלא יהיו דלקות,
לפעמים להליכם, מסכנת פה ולא זה. על זה צריך ברכה, צריך ברכה. חיים האשכנזים שנפגשים עכשיו, מה מברכים אחד השני? חורף בריא, חורף בריא. אז אני מסכים, התורה של חורף, מי זה חורף? רבינו חיים פלאג'י. ודאי יהיה לנו חורף בריא בעדתו יתברך, משום שהאוויר משתנה ויש לחוש לסכנת שינוי האוויר ויזיק חס ושלום לבריאות. או גם עברנו את החגים ברוך השם, שלא יהיה אולי משהו נכשלו או לא נכשלו, אז ככה עושים בהב אחרי פסח באייר, וככה עושים בהב בחשוון אחרי המועדים טובים. ומה טוב, כותב הרב, ובכל מדינה ומדינה, אפילו שאין נוהגים לעשות כן, שכל הקהל יתענה וזה וזה. אחרי האשכנזים, אמרתי, בתפילות שלהם עושים את הסליחות, ככה לעורר לך פחות, לייחד 10 מטענים בעד כל הקהל, ויבואו להתפלל כולם תפילת מנחה וסליחות עם המטענים בכנופיה אחת. על מה? להגן עליהם ועלינו, על כל צרה שלא תבוא. עם כל חורף, בפרט בחורף הזה. מה קורה באוקראינה, רוסיה, מה קורה פה ביישובים, מה קורה צפון, מה קורה זה זה זה. כל הרוחות האלה, זה הימים הללו, כן. אז יבואו להתפלל כולם, לתפילת מנחה, עם המטענים, כשיש מטענים בכנופיה אחת, להגן עליהם על כל צרה שלא תבוא, והיא התפילה הזאת של שני זה כתריס בפני הפורענות, שלא תאונה עליהם ועליכם רעה, לא קיץ ולא חורף בעזר הזה. תראו מה מעלת הימים האלה של אחרי ראש חודש. אבל החודש הזה שבטו נפתלי, נהיה כולנו כמו נפתלי. מה? ראוי לרוץ לדבר מצווה, כי מידתו של איילה שלוחה. וגם דיבורו, דיבור יפה, הנותן אמרי שפר. אם תמיד, תמיד צריך לדבר דיבורו בנחל, כמו כתוב באיגרת הרמב"ן, דבר דבריך בנחל לכל אדם, בכל שעה וכן הלאה, וכן יעשה. ובפרט בעניין של החודש הזה שיגמור חסד. למה דווקא בחודש הזה עניין של, כמו שהזכרנו, עניין של נפתלי, שזה כאיילה שלוחה? כי מתחיל החורף, עם החורף בא הקור, ואז עם הקור, קשה להיות בבוקר, רץ כצבי, התגבר כארי. עכשיו קר, שבוע הבא, מה? יחזור שעון החורף, עוד יותר מזה. אז לכן אין פלא שקבעו ככה, כדי להגיד לנו שבחודש הזה לא רק נהיה זריזים, אלא נהיה גם גיבורים. מה? להתגבר על היצר שלא יקרר, להתגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו, כי בא הזמן לקום באשמורת ולעשות גיבורים נגד אלה שבאים להכשיל ודברים אחרים, לבוא בעזרת השם בגיבורים. תכף נלמד את משנתו של שמעון הצדיק, מאיפה מקבלים גבורה, התגבר כארי. דרך אגב, התורה ודאי, איך התורה נקראת לשם, עוז לעמו ייתן. מצד אחד זה עוז, תנו עוז לאלוקים, מצד שני התורה נקראת תושייה. התורה מתישה כוחו של אדם. לכן שמעון הצדיק לא הסתפק בעמוד אחד, ודאי תורה, אלא גם עבודה וגם גמילות חסדים. כמה שהתורה מחזקת, מחזקת את הדברים הרוחניים. כשהדברים רוחניים חזקים, ממילא גם הגוף חזק. אבל כדי לחזק את הגוף, לא פעם מי שחס ושלום נחשב באיזה דברים, היום פעם היו שולחים אותם למאסר, וזה היום עושים ריפוי בעיסוק. דהיינו, ריפוי בעיסוק זה גמילות חסדים. לחזק את הגוף. אחד הדברים, לבקר חולה, זה אחד נקרא בגמילות חסדים. פה להשתתף לעליכם בהלוויית המת. אם אין לו לב, אם הלב שלו נופל,
אתה רוצה להתחזק, דווקא תלך. כשאחד יכול לעודד את השני, לשמח את השני, לעזור לשני, מרגיש עשיתי משהו. אני יכול, אני מסוגל. אז יוצא ששלושת הדברים האלה, כל דבר בא לתת משהו. לימוד התורה למה? כוח לנשמה. שמעו ותחי נפשכם. ועניין של גמילות חסדים לחוזק של הכוח. כי אצל הרע זה ממש מלחמה. ומי יוצא למלחמה? רק מישהו גיבור. טוב, אז עושים אימונים ברוך השם, כן? אימונים וזה זה זה, אבל נגדו צריך, כל החיים צריך מלחמה. אבל ממש כמו מלחמה. איך מתכוננים למלחמה? צריך שלושה דברים. א', האיש הירא ורך הלבב ישוב לביתו. אז צריך גבורה. דבר שני, מה צריך? להכין מזון. על כל מקרה שיהיה משיח חס ושלום, כן, אחר כך לא יימר. לך תדע, הוא ידע שהמלחמה שם תימשך 9 חודשים, אז צריך להכין מזון. ואם הכנו מזון זה מספיק, מה צריך? נשק! אז כל מלחמה, כמה דברים צריך? 3 דברים. גבורה, מה עוד? מזון, מה עוד? נשק. זה 3 עמודי העולם, ברוך הבא. אם היה לי מצלמה, עכשיו הייתי מצלם אותך. כמה תמונות שלמתנו, בשמחות בבריאות. נחזור. אני מתכונן למלחמה. מה, יש מלחמה? בטח. לא, אתה לא שמעת חדשות? בבוקר אמרנו, יפה, אתה צילן עם יצר הרע. כל הזמן צופה רצון הצדיק ומבקש לעמיתו. מה להגיד לו? אתה לא יכול עליי. איך יוסף הצדיק אמר לו אותה, יוסף פוטיפר, את חושבת, אני איזה ילד קטן? איננו גדול ממני בבית הזה. אמנם הוא עבד, אבל באמונה שלו זה, ואיך יש הרעה הגדולה הזאת? צריך לקבל גבורה. השאלה ממה נקבל או נתחזק בגבורה בעזרת השם. וצריך מזון וצריך נשק. מזון, למלא את המחסנים, אוכל. מה זה? תורה. אם אין קמח, אין תורה. אם אין תורה, אין קמח. כמה שרוצים, כמה שצריך, לאגור, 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 ללמוד עוד ועוד, כמה שיש פנאי, מתי שיש פנאי, כן? דברים לפעמים יותר קשים, לפעמים דברים יותר קלים, יקראתי אלים, דברי אגדתה, זה מבחינת מזון למלחמה. הדבר ראשון, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה, צבע לי. טוב, יש לנו מחסנים מלאים, תביא נשק. איפה הנשק? בתפילה, שזה הקורבנות. גם כן, אם לא בריתי יומה בלילה, עניין של הקורבנות, חוקות שמרת, לא שמתי. למה הקורבנות זה נשק? כי נשק זה אש. ואיך אומרים? צו את בני ישראל ומעטריהם, ריח מכוח אישה להשם. מבד שהקורבנות הם דליקים באש. אז אם אדם רוצה נשק, צריך להתפלל. ברוך השם, אנחנו מתפללים. אבל שנתפלל כמו בימים נוראים. אני אומר, אין מקרי שתבח שמו לעד, שכנסת הגדולה שמו לנו תוספות בתפילה 18. אם לא, אפילו ראש השנה, אמנם ברוך השם, תמיד שיש שינוי, אז מרגישים, ובכן צדיקים, תפילה של ראש השנה, תפילה של כיפור, אבל 3 ברכות ראשונות, זוכרנו, אל תשכח. המלך הקדוש, אל תשכח בכל הלאה. נפרדנו מעשרת ימי תשובה, התחלנו שמחת תורה, שלא נחזור לנראה, משיב הרוח. אז רגע, שאני לא אשכח, נתפלל מתוך הסידור, בינתיים רק משיב הרוח. 7 במלחשוון, נזכור, במקום ברכנו, ברך עלינו וכן הלאה, תמיד נזכור. וגם היום, מה צריכים לזכור? יעלה ויבוא. נגיד את העמידה ככה, זה תפילה של ראש חודש. מלבד שיש לנו את המוסף
מלבד שיש לנו את הלל, אלא יש לנו את היעלה ויבוא לא רק בתפילה, אלא גם בברכת המזון. יוצא שהתפילה מהי? נשק. אדם, תראו, כשאדם מתפלל טוב כמה שהוא גם זה ככה, יותר חזק. אבל גם הבירות. מה הבירות הלב? שזה עניין של גמילות חסדים. כמו שאמרנו בראש שנה, שירבו זכויותינו לעזור לזה, לסייע בזה, שזה דבר גדול וחשוב מאוד. ועוד כמה דברים שכותב הרבי יוחנן פלאג'ה על המשנה של שמעון הצדיק, על שלושה דברים, העולם עומד. העולם הגדול הזה, כמו שהזכרנו, עומד בזכות אברהם אבינו, איש החסד, בזכות יצחק אבינו, העבודה כמובן, בזכות יעקב אבינו. העולם עומד. הנה, אני חושב, אני אעשה לכם סיור בכדור הארץ. מובא בספרים שהעולם מחולק לשלוש. שליש העולם מדבר. שליש העולם יישוב. ושליש העולם ימים, אוקיינוסי. וכדי לקיים את העולם, הקב"ה נתן להם מתנה. העולם אומר, על מה? על התורה. איפה ניתנה התורה? במדבר. ישוסו מדבר ותהיה ותגל ערבה ותראה. בית המקדש איפה נבנה? פה, ביישוב. אז כל היישוב, כל המתיישבים, לא רק בארץ, בעולם כולו, זה בזכות בית המקדש. אז המדבר קיבל מתנה, מה החומש במדבר? שהתורה ניתנה, יפה. היישוב קיבל מתנה, מה? בבית המקדש. באו המים, ריבונו של עולם, מה יקיים אותם? תורה? תורה ניתנה במדבר. איך? ניסוך המים. אבל ניסוך המים זה רק בחג הסוכות. על כל קורבנך תקריב מלח. מלח זה גמילות חסדים. מלח שאותם. איך איך? יש לזה קשר. ראינו מה היה העונש של אותה סדום ועמורה שלא גמלו חסדים. מהבחה לגופרית והמלח שריפה כל רצה. דרך אגב, המלח יש בו ברכה. רק קצת טועמים וכבר. וגם מאריך ימים, גם לא מתקלקל, גם מקיים. אז ככה כתוב בגמרא, אתה רוצה ברכה בעסקיך, תחסיר מלח. לעשות את החסדים. אז יוצא איפה? ודאי, אז יש ברוך הוא פייס את הים, גם מה יקיים העולם, שלא יש שיטפונות, שלא יהיה זה, זה. חסדים, חסדים, חסדים. אז העולם הוא שליש יישוב, שליש מדבר, שליש ים, וכל שליש קיבל אחד משלושת העמודי העולם, המדבר התורה ניתנה, היישוב ניתנה בית המקדש, והים גמילות חסדים. אותו דבר גם אנחנו דורשים מעצמנו לעבוד בכמה מישורים, תמיד זוכרים, נוצר את הבנתנו על שני לוחות, בין אדם למקום, בין אדם לחברו. אבל שמעון הצדיק מה אמר? על שלושה דברים. רגע, לוחות הברית זה שתיים. מה עושים שמעון הצדיק שם על שלושה דברים? בשני לוחות הברית, צד אחד זה דברים שבין אדם למקום. צד שני, דבר בין אדם לחברו. אז יש לנו את שלושת עמודי העולם. סליחה, את שני עמודי העולם. בין אדם למקום, מה זה? בין אדם למקום, לימוד תורה. השלושה זה מונן על התורה. איך אדם יעשה נחת רוח ליוצרו, אשרי מי שעמלו בתורה, ועושה נחת רוח ליוצרו. בין אדם לחברו, גמילות חסדים. אז מה זה העמוד השלישי? בין אדם לעצמו. כדי שהאדם יהיה גיבור, אמרנו מצד אחד, צריך גמילות חסדים. מצד שני, האדם שיהיה שלם עם עצמו, כמה שיעשה חסד וכמה שילמד, מה שיכול אותו זה לפי התפילה שלו. לכן שמעון הצדיק למה שני דברים, אלא שלושה דברים. מלבד שגם באדם יש שלושה כוחות. יש כוח הנשמה.
אלוהי נשמה שנתת בי טהורה. ויש כוח המתאווה. דרך אגב, תאוות צריך לשלוט בהן. אם אדם לא יהיה לו תאווה, לא יאכל. אז לכן צריך גם מניעה לשמור את זה. אז זה, זה גם כן צריך שלושת עמודי העולם. לנשמה, תן לו את התורה, השתבח שמו לעד. למניעה, מה צריך? עניין של מניעה, מה צריך? תפילה וגמילות חסדים, נדמה לי, טוב, או זה או זה. מניעה וכוח המתעלה. כוח המתעלה זה בתפילה. אז המניעה זה גמילות חסדים או הבאה, לא זוכר בדיוק לדברים. בכל אופן, זה שמשנתו של שמעון הצדיק היא באה לשלמות שלנו. השלושה הדברים, העולם, לא רק העולם הגדול, שליש מדבר וכן הלאה, לא רק שלושת אבותם קדושים, אלא כל אדם, כל המציל נפש, זה כאילו קיים עולם מלא. על מה עומד האדם? שלושה עמודים, תורה, אבותם קדוש חסדים. מהתורה, מה הוא עושה? אוגר מזון למלחמה. מהתפילה, מה? מכין נשק למלחמה. מגמילות חסדים, מקבל כוח לאגור להיות איש הגיבור הרב תמיד ובפעל זה. ועכשיו שאנחנו בראש חודש, כבר הגענו של עוד חמישה רגעים, אמרנו מה, מה צריכים להגיד ביעלה כן. מה אמרנו? שהיום לפני חודש היה ראש השנה פחות או יותר, אז אם אדם יושב בראש השנה, שלא יש סימן לכל השנה. כותב פה הרב, שאם אדם שלא ישכח, בפרט אחרי הזה, לא ישכח. אם לא יגיד יעלה ויבוא כי הוא שוכח, אז זה כבר פתח את החודש לא ברגל ימין. זה סימן לא טוב. או, יפה. אמרו הקדמונים, שהשוכח מלהזכיר יעלה ויבוא, ידאג כל החודש. שם כתוב, אם ישן בראש השנה, ידאג כל השנה. אז אנחנו רוצים להיות שקטים בראש חודש, רוצים להיות רגועים כל החודש, עכשיו, בתפילה שנתפלל. לא רק עכשיו, אלא גם מחר. לכן השמש מתחיל את התפילה לומר עמידה קודם הציבור, כדי שירים את קולו כשאומר יעלה ויבוא. או המתפללים עצמם אומרים יעלה ויבוא בקול רם, ככה גם כן בעל הניסים. דבר נוסף, לראש חודש, מי שעדיין לא ידליק נרות, אז הלילה בעזרת השם. יש להגים להדליק כמו בערב שבת, נרות שבת, כמו שמדליקים לכבוד יום טוב, ככה הוא האישה, הוא להדליק נרות לכבוד ראש חודש. ונכון לעשות שינוי מאור השבת, אם שם במספר או במקום, שזה יהיה לכבוד ראש חודש. ולא רק הדלקת הנר, אלא גם אדם, וכן העניין המלבושים. אדם ילבש משהו, לכבוד ראש חודש. אפילו שראוי. או, למה? לא, תכף נגיע לאוכל, אתה מחכה לאוכל, כל הכבוד. גם אני. שראוי שיהיה לו לאדם מלבושים מיוחדים, זה מה שיוסף נתן לבנימין. כמה בגדים, כמה חליפות נתן לו? חמש. לא חמש. חמישות, הוא אומר חמש. מה אתה אומר? 12. לא, שלוש. יפה, הוא שואל יפה. מה, אני לא יודע מה שכתוב, כתוב חמש. תעשה ראשי תיבות. חטא, ימים, חמש חליפות. חטא, בגד מיוחד לחודש. מם למועד. שין לשבת. אתה צודק, חמש חליפות, אבל חליפה מיוחדת לכבוד עוד חודש. חליפה יותר משובחת, למה? איך? ליום טוב. והיותר משובח, לשבת. פה הוא אומר שאפשר להכין ליום טוב חליפה יותר מיוחדת. למה? להרגיש את המועד. לשבת. הנה נקרא את לשונו של הרב. וכבר חמש חליפות שהוא רצה תיבות חודש, מועד שבת, כמו שכתב,
מיהו של צדה של שבת, לכאורה צריכים להיות יותר מאודרים וטובים משל ראש חודש בוודאי. ובראש חודש ילבש כמו חול המועד. ומן הראוי היה של שבת יהיו טובים משל טוב, אבל מצד אחד כדי שיש שינוי ביום טוב משבת, שהזמן גרמה ללבוש בגדים חמודים, ויש בזה עוד כמה טעמים שאין הזמן לבערה. אתה צודק, אמרנו יעלה ויבוא, לא רק בתפילה, אלא גם בסעודה. לכן כותב פה הרב, שעוד לפנים בישראל היה מנהג טוב, שבראש חודש לעת ערב היו עורכים שולחן ואוכלים מבעוד יום, כדי להמשיך את זה גם למוצאי ראש חודש. א', למה? שמי שלא אוכל בשר בימי האחות, שיוכל לכבוד ראש חודש. ב', שלא ייתן הנאה לגוף סתם, שזה סעודת רשות. ככה אוכל סעודת מצווה. זאת אומרת, קודם הרב על מה דיבר? על שאול המלך. ואחד ההפטרות של שאול, הזכרנו את יונתן, מחר חודש. ושאול מה עשה? סעודה. ואם החודש היה יומיים, עשה גם ביום הראשון וגם ביום השני. והוא הסתכל מי הגיע, מי לא הגיע. אז אם כן, לאכול לעניין שיש לנו. לדבר שלישי, שירוויח, מה? לומר יעלה ויבוא. שזה גם עניין של ברכת המזון, וגם שיעלה ויבוא, יש שם 13 בקשות עליה כנגד 13 מידות של רחמים. ואם זה חג ראש חודש, מאיזה פנינה, מה יש בראשי חודשים? להגביל פני רבו. אם נתפנה לכם, או לרב אבישי, או לרב אפרים, או לרב... אשרי איש, א', שיש לו בראש חודש תלמידי חכמים על שולחנו, ואחר כך המרבה בצדקה בראש חודש, שכרו כפול משאר הימים, וטוב גם כן להגביל פני רבו, כמו ששם האישה שבאה, מה למה באת? לא שבת, לא חודש היום. אז מפה לומדים צייד עליהם. יהי רצון ברוך הוא, ימלא לנו את החודשים, יהיו חושבים של ברכה לטובה. אני אחזור, מה מבקשים ביעלה ויבוא? זוכרנו אלינו בו לטובה. פוקדנו בו, ראשינו בו, למה שלוש פעמים בו, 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 בו? זוכרנו בו לטובה לברכה. אלא בו בגימטריה 8, היממה 24, נחלק אותה כמו משנתו של שמעון הצדיק ל3. ריבונו של עולם, דבר ראשון אנחנו זוכרנו, אלא בו לטובה. תן לי 8 שעות שאני אזכה ללמוד, בשבוע או ביום. ואם יש לימוד תורה, פוקדנו בו לברכה. בעבודה יהיה ברכה, לא צריך משמרת שנייה. בשילוב של תורה ועבודה, הולכים לישון, אין נידודי שינה. לחיים טובים. כך השם אמר ליהושע, כי אז תצליח את דרכיך. אתה רוצה להצליח, אז תשכיל. ואז ישנתי, ינוח לי. לא עכשיו, לא בשירות. וביר חנניה בן הקשה אומר.